משעמם? לא בא לכם סרט או סדרה? נמאס כבר מהרשתות החברתיות? יש מלא זמן פנוי אבל אין פנאי? מחפשים להעביר עוד כמה דקות בחיים המאפנים האלה עד שיגמרו? זה בדיוק הזמן לצפות בסרטונים של אבא קריר ביוטיוב. זה אבא קריר ויש סרטונים, אקלק ותצפה, זה יהיה כיף כזה, אקלק. זה אבא קריר.